בוקר טוב, תלמידים חמודים. איזה כיף שאתם כאן. שמי שרון, אני מורה בבית ספר חופית בחיפה. אני מאוד מתרגשת לעמוד כאן מולכם, למרות שאני לא רואה אתכם, אבל אני בטוחה שאתם הצטיידתם עם הציוד הדרוש לשיעור. היום אנחנו נלמד ביחד על הגלובוס. אתם מוכנים? אנא הביאו איתכם את מחברת גיאוגרפיה, אם יש לכם. אם אין לכם והיא נשארה בבית ספר, זה בסדר גמור, אין צורך להילחץ, אפשר גם להביא איזושהי דפדפת שיש לכם בבית, כלי כתיבה, וכמובן טלפון או מחשב נייד שיש לכם בבית, ושם תוכלו בעצם לבצע את המשימה בסוף השיעור. לכו תתארגנו על מה שאתם צריכים, אם יש לכם מחשב נייד, אם לא, אפשר ללכת לקחת את המחשב הנייח מהחדר של ההורים, הכל בסדר. בואו נתחיל. טוב, אז מה נלמד היום? נפתח את השיעור ונדבר קצת על כדור הארץ שלנו. אחר כך נמשיך ונכיר את הגלובוס. לא יודעת אם למדתם כבר על הגלובוס, אם אתם יודעים מה זה גלובוס. זה בסדר, היום אנחנו נעמיק בנושא הזה. אחר כך נעשה גם איזשהו תרגיל קטן ונראה מה דומה ומה שונה בין כדור הארץ לבין הגלובוס. ונדבר על סיבוב כדור הארץ סביב עצמו, סביב הציר שלו. יכול להיות שזה נשמע לכם עכשיו קצת מוזר, או שלא שמעתם על זה אף פעם, אבל אל תדאגו, בסוף השיעור ובסוף התרגיל, אין לי ספק שאתם תהיו ממש ממש מומחים בעניין הזה. לפני שנתחיל, בואו קצת נעבור על ידע כללי. ידעתם שכדי להקיף את כדור הארץ באזור קו המשווה, יש צורך בערך ב-27 מיליון ילדים שעומדים בצורה כזו עם הידיים פשוטות לצדדים? תחשבו כמה זה, 27 מיליון ילדים שעומדים ככה באזור קו המשווה שזה, בערך באמצע של כדור הארץ. בנוסף, עוד דבר מעניין, אם היה כביש שמקיף את כל כדור הארץ באזור קו המשווה, היה צריך לעבור אותו ב-24 ימים רצופים כדי להגיע לצד השני. מה זה אומר 24 ימים רצופים? בלי עצירות, בלי הפסקות, 24 ימים רצופים. למה אני מספרת לכם את זה, אתם שואלים? אז אני מספרת לכם את זה כדי שתבינו את הגודל העצום של כדור הארץ שאנחנו חיים עליו. כדור הארץ הוא החמישי בגודלו במערכת השמש. ידעתם את זה? אז הוא באמת מאוד מאוד גדול. היום אנחנו נדבר לא על כדור הארץ, יותר על הדגם שלו. לפני זה נתחיל באיזושהי יחידה קטנה. דמיינו את עצמכם הולכים על פני כדור הארץ, ממש פותחים את הדלת, אתם יכולים לעצום עיניים, לדמיין את זה. אתם יוצאים מהדלת, אני נותנת לכם אישור של לצאת מעל 100 מטר, פותחים את הדלת ויוצאים מהבית כל הזמן, ישר ישר, הולכים, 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 הולכים. לאן תגיעו בסוף? האם תגיעו עד האופק ושם תיפלו לאנשהו? אולי תגיעו חזרה הביתה? או האם בעצם נצא מהבית ונמשיך, נמשיך, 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 נלך, ולעולם לא נגיע לשום מקום. בוא ניקח חצי דקה לחשוב על החידה הזאת. איך הייתה לכם חידה מעניינת, נכון? אז כמו שבטח רובכם ענה וענה נכון, אנחנו נגיע חזרה הביתה. למה זה קורה? אתם שואלים את עצמכם, או שאתם כבר יודעים, איזה צורה יש לכדור הארץ שלנו? כדור הארץ הוא עגול, נכון מאוד. ולכן אם אנחנו יוצאים מנקודה מסוימת, וכל הזמן הולכים ישר, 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 בסופו של דבר מגיעים לאותה הנקודה. כמובן שאנחנו לא באמת יכולים לעשות את זה, כן? אבל תיאורטית, זה הדרך שאנחנו יכולים ככה לחשוב שכדור הארץ שלנו הוא עגול. איך יודעים שהוא באמת עגול? יש לוויינים שנמצאים בחלל וממש תילמו סלפי וראו את כדור הארץ ברקע שהוא בצורה עגולה. האמת שהוא לא לגמרי עגול, אבל הוא כמעט עגול ולכן אנחנו מחשיבים אותו ככדור. אז הנה, מה אנחנו יודעים על כדור הארץ? אתם יכולים לראות בשקופית שמאחוריי, אנחנו חיים על פני כדור הארץ. דה.
כדור הארץ נע בחלל, אוקיי, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל הוא זז, הוא כל הזמן זז, הוא זז סביב עצמו, מסתובב סביב עצמו, הוא בנוסף מקיף את השמש, שאת זה אתם תלמדו בשיעורים הבאים שלכם. וכמו שאמרתי קודם, צורתו של כדור הארץ היא כמעט עגולה. ולכן אנחנו קוראים לו כדור. שמעתם פעם על המילה גלובוס? יש לכם גלובוס בכיתה? אולי בחדר? אז המילה גלובוס באה מהמילה גלוב באנגלית, שזה בעצם כדור הארץ. הבאתי איתי אפילו להראות לכם. הנה גלובוס, כמו שאתם רואים בתמונה, יש לי גם כאן לידי. אוקיי, אז זה הגלובוס, והגלובוס הוא בעצם דגם של כדור הארץ. אתם רואים? זוהי כמו מפה, רק בצורת כדור. הגלובוס הוא דגם, אוקיי? זה אומר שהוא לא זהה לכדור הארץ. הוא לא בדיוק כמו כדור הארץ, הוא דגם. מה זה אומר שהוא דגם? יש לכם דגמים של משהו בבית? נסו לחשוב על זה. צעצועים יש לכם? אז בדיוק זה. למשל, צעצוע של מכונית. מכונית, צעצוע, היא דגם של הדבר האמיתי. דגם זהו העתק מוקטן, שבא להמחיש לנו את הדבר האמיתי. אז גם מכונית צעצוע היא דגם, וגם מטוס צעצוע הוא דגם, וגם דובי הוא דגם, אוקיי? אלו דגמים שבאים להמחיש לנו את הדבר הגדול והמקורי. אז הגלובוס הוא דגם של כדור הארץ. מה דומה? מה שונה בין הדגם למקור? זה מה שאנחנו נתעסק בו היום. אז אתם רואים כאן מולי תצלום לוויין, אוקיי? כמו שאמרתי לכם, לוויינים צילמו את כדור הארץ מלמעלה. אנחנו רואים כאן תצלום לוויין ולידו את הגלובוס, ואנחנו יכולים לראות שיש דברים שדומים ביניהם. איזה מאפיינים, כשאם עכשיו אתם מסתכלים על המצגת, איזה מאפיינים של כדור הארץ הגלובוס שלנו מדגים? מה יש בגלובוס שמדגים את כדור הארץ? אני אביא לכם גם את הגלובוס שלי, שיהיה לכם יותר קל לראות. אז זה הגלובוס, איך הוא דומה לכדור הארץ. אז ראשית, אנחנו יכולים לראות, וזה ממש קל לראות, בטח זה הדבר הראשון שאמרתם, את הצורה. איזה צורה הגלובוס שלנו? נכון מאוד, הגלובוס שלנו הוא עגול, והוא מדגים את הצורה העגולה של כדור הארץ. בנוסף, אנחנו יכולים לראות שעל הגלובוס יש כל מיני כתמים, אתם רואים? תסתכלו גם בתמונה, במצגת וגם אצלי, אתם רואים שזה לא בצבע אחד. מה עלי הצבעים האלה? מישהו יודע למה יש צהוב, ירוק, כחול? אז הגלובוס מדגים את החלוקה של כדור הארץ ליבשות ולאוקיינוסים. נכון? אנחנו יכולים לראות שאיפה שיש חלקים צהובים וירוקים יותר, אלו היבשות. וכשאנחנו רואים שיש שטח כחול על הגלובוס, אלה האוקיינוסים שיש לנו על כדור הארץ. אז תמונות הלוויין צילמו את כדור הארץ מהחלל, ראו איך הוא נראה, ובעצם הגלובוס ממש ממש מדגים את זה. הגלובוס זה כמו מפה. ראיתם פעם מפה? אני בטוחה שהמורה הראתה לכם בכיתה מפה. ואם לא, אתם יכולים לחפש בגוגל אחר כך. זה כמו מפה שפרוסה על גבי הכדור. אוקיי? יש איזה יתרונות, כי הגלובוס, אפשר לראות את כל כדור הארץ, נכון? ולראות בדיוק את הגדלים ואת המרחקים פחות או יותר, כמובן עם קנה מידה מסוים, אבל זה קצת שונה ממפה, ואת זה אתם תלמדו גם בשיעורים נוספים. אז אמרנו שהגלובוס מדגים את הצורה של כדור הארץ, ובנוסף הוא מדגים את החלוקה לאוקיינוסים וליבשות, ואנחנו יכולים לראות על הגלובוס שהוא מדגים את הסיבוב של כדור הארץ סביב עצמו. אוקיי, בואו אני אראה לכם על הגלובוס שלי. אתם רואים שהגלובוס כאן עומד על איזשהו כאן, איזשהו מעמד כזה, נכון? הוא לא עומד, אפשר לסובב אותו. אתם רואים? למה אפשר לסובב אותו? הסיבוב הזה מדגים את סיבוב כדור הארץ סביב עצמו, סביב הציר שלו. כאילו ציר והגלובוס מסתובב סביב הציר שלו. אוקיי?
גם כדור הארץ שלנו, האמיתי, כן, כן, זה שאנחנו חיים עליו עכשיו, אז נכון שאנחנו לא מרגישים שהוא זז, הוא מרגישה כאילו אני עומדת. גם אתם? אז כדור הארץ כל הזמן זז. אנחנו לא מרגישים את זה, אבל הוא כל הזמן זז. הוא זז סביב עצמו, סביב הציר שלו, ובנוסף כל הזמן מסתובב סביב השמש. הסיבוב שלו סביב עצמו, זה מה שיוצר את היממה, את היום והלילה. תכף נדבר על זה. אז כפי שאמרתי, הגלובוס מדגים לנו שלושה דברים מאוד מרכזיים של כדור הארץ. הדגם של כדור הארץ, שהוא הגלובוס, מדגים שלושה דברים. את הצורה, את החלוקה ליבשות ואוקיינוסים, ואת הסיבוב סביב עצמו. מה זאת אומרת סיבוב כדור הארץ סביב הציר שלו? אז כמו שאמרתי, הוא מסתובב כל הזמן, באותו הכיוון ובמהירות קבועה. זה מה שהופך לנו את היום שלנו, את היממה שלנו בעצם, ליום ולילה. עכשיו אני אשלח אתכם למשימה קצרה. דיברנו על מה דומה. מה דומה בין הגלובוס לבין כדור הארץ. עכשיו נדבר על מה שונה. אוקיי? אני אשלח אתכם למשימה. יש לכם כבר את המחברת שהבאתם ואת כלי הכתיבה, ומי שטיפה התמהמה עם זה, אז זה הזמן ללכת להביא. תלכו להביא ותעשו את המשימה. אני רוצה שבעצם תסתכלו גם על הגלובוס וגם על תמונת הלוויין של כדור הארץ. ותראו מה שונה, אוקיי? מה שונה בין הגלובוס לבין כדור הארץ. אני נותנת לכם לשם כך 3 דקות, שיהיה בהצלחה. הייתה לכם המשימה, חמודים? הצלחתם לענות על כל הקטגוריות? בואו נבדוק יחד. אז אנחנו מדברים על השוני, קודם דיברנו על הדמיון, עכשיו אנחנו מדברים על השוני. מה שונה בין המקור, כדור הארץ שלנו, לבין הדגם שלו, הגלובוס.
אז אנחנו יכולים לראות קודם כל שהגלובוס הוא קטן, לעומת כדור הארץ שהוא עצום. אתם זוכרים שצריכים 27,000 ילדים שעומדים ככה עם ידיים פשוטות לצדדים ומקיפים את כדור הארץ? לא נראה לי שצריך את זה בשביל להקיף את הגלובוס. מעניין. אז הגלובוס קטן, ולעומתו כדור הארץ הוא מאוד מאוד גדול, הוא חמישי בגודלו במערכת השמש. עוד שוני שאנחנו יכולים לראות שהגלובוס כרגע אינו זז. כדי שהוא יזוז, הוא צריך עזרה של יד אדם. לעומתו, כדור הארץ, כפי שאמרתי קודם, הוא כל הזמן בתנועה. אוקיי? הוא זז גם סביב עצמו וגם סביב השמש. בחלל, כן? הוא נע בחלל. עוד שוני שאנחנו יכולים לראות שעל הגלובוס כתובים שמות המקומות. אנחנו יכולים לראות ישראל, טורקיה, יבשת אנטארקטיקה, האוקיינוס האטלנטי. אתם חושבים שזה כתוב על כדור הארץ האמיתי? לא ולא, בוודאי שלא. אז על כדור הארץ לא כתוב שום דבר, אבל על הגלובוס כן. בנוסף, הגלובוס עשוי ממעט חומרים. הרי מי יצר את הגלובוס? האדם. יש לנו אולי פלסטיק, מתכת, כל מיני חומרים שונים, אבל מעט מהם. לעומת זאת, כדור הארץ האמיתי עשוי מהמון המון חומרים, שאת חלקם אני חושבת שעדיין לא גילינו. איזה מעניין המקום הזה שאנחנו חיים עליו, נכון? אני רוצה להראות לכם תמונה. שימו לב, יש לנו פה מצד אחד ילד חמוד שמתקשר בטלפון לאח שלו. הילד נמצא בישראל והשעה שם בישראל היא 12. בצהריים, לפי מה שאנחנו רואים מהחלון שלו, הוא מתקשר לאחיו שנמצא איכן. נכון, כתוב לנו ארצות הברית. מה השעה שם? 5 בבוקר. Okay. איך זה יכול להיות שהילד מתקשר בשעה 12 בצהריים ואצל אח שלו בארצות הברית השעה 5? מה השעה אצלכם עכשיו? מה השעה עכשיו באוסטרליה, ביפן, ארצות הברית? איך זה הגיוני? לא הבנתי. אז דיברנו על זה שכדור הארץ כל הזמן מסתובב סביב עצמו. וזה שהוא מסתובב סביב עצמו, זה מה שיוצר לנו את היממה. אתם רואים בתמונה פה שחלק מכדור הארץ פונה אל השמש? זה מה שאנחנו קוראים לו יום. והחלק השני שאינו פונה אל השמש, כרגע נמצא בלילה. אמרנו שכדור הארץ מסתובב סביב הציר שלו במשך 24 שעות, שזוהי היממה. אז אתם רואים את דגל ישראל? היכן הוא נמצא עכשיו? ביום או בלילה? איך אתם יודעים? נכון מאוד. ישראל נמצאת עכשיו באזור החשוך, לא האזור שפונה אל השמש, ולכן נמצאת ישראל כרגע בלילה. אז התמונה הזאת שאתם רואים כאן עכשיו היא חלק מהמשימה שתהיה לכם לעשות באופק. משימה מאוד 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 מעניינת ויותר חשוב מכך מלמדת. אז אתם תוכלו לתרגל את מה שלמדנו כאן במשימה שלכם. אתם יודעים כבר איך נכנסים לאופק? אני בטוחה. תלמידים שלי מאוד אוהבים את המשימות של אופק, בטח גם אתם התנסיתם. אז אנחנו נכנסים לגוגל, כותבים את המילה אופק בחיפוש. לוחצים על האפשרות הראשונה, אופק הילקוט הדיגיטלי, מזהים את הינשוף החמוד ונכנסים בעזרת הזדהות משרד החינוך ולוחצים על גיאוגרפיה ומולדת. בשורת החיפוש אתם כותבים את שם המשימה. שם המשימה, מאפיינים של כדור הארץ הגלובוס. אני אתן לכם 10 דקות. אתם תיכנסו למשימה ותבצעו אותה, אני בטוחה שתהנו ממנה ושהיא תסכם את כל מה שלמדנו היום בשיעור. המחנכות שלכם והמורות שלכם מחכות שתשלחו להם את המשימות שלכם, אז להשקיע בהם ובסוף לשלוח להם את המשימה כמובן, ושיהיה לכם המון בהצלחה.
איך הייתה לכם המשימה? נכון שהיא ממש מעניינת? למדתם ממנה? אני יודעת שהיא קצת ארוכה, אם לא סיימתם אותה זה בסדר גמור, תעשו את זה אחר כך בזמנכם הפנוי, רק לא לשכוח להגיש את זה למורה. זהו, אז אנחנו מסיימים ומסכמים. מה למדנו היום? למדנו שכדור הארץ הוא עגול, גדול, זוכרים? כמה שהוא גדול? ומסתובב. ראינו מה זה גלובוס, אתם זוכרים שהגלובוס זה דגם, נכון? ראינו מה שונה ומה דומה בין הדגם למקור. יודעים מה? יש לי רעיון. לא חשבתי על זה ולא תכננתי את זה, אני הולכת אתכם עכשיו על משהו נחמד. אחרי שאנחנו נפרדים, ממש עוד כמה דקות, אני שולחת אתכם לאתגר משפחתי. אוקיי? תסתובבו בבית, אתם יכולים אפילו לעשות תחרות עם בני המשפחה שלכם. מי מוצא בבית הכי הרבה דגמים של דברים? מכוניות, צעצועים, בובות, מטוסים קטנים, מה שאתם עושים בבית. תעשו רשימה, ומי שמנצח תחליטו על איזשהו פרס נחמד שאפשר לעשות במסגרת הבידוד שלנו. זהו, אני מקווה שנהנתם. תודה רבה שצפיתם. היה לי כיף להיות איתכם כאן היום, למרות שאתם לא באמת כאן, אבל אני מרגישה אתכם בלב. ושיהיה לכם המשך תקופה נעימה, מעשירה ורגועה. ביי ביי.